שלום לכם, שוב דוקטור אלון הסגל, והפעם נדבר על סוגי מידע. היום אנחנו נלמד לא רק על סוגי מידע, גם על המיקום של אותו סוג מידע ספציפי, על פלטפורמות מידע ועל גבולות המידע, מה מותר, מה אסור, קצת אתיקה של האינפורמציה, אינפואתיקה. אז בעצם נתחיל במאפיינים, מאפיינים של המידע. המאפיין הראשון נקרא מידע פורמלי. מה זה מידע פורמלי? מידע פורמלי זה מידע שהוא מוצהר, מידע שאנחנו כולנו מכירים אותו, מסכימים, והוא כתוב, לדוגמה, בנהלים של הארגון, הוא כתוב בתקנות ובחוקים, הוא כתוב במפות ממשלתיות, לדוגמה. כל האלמנטים האלו מכילים בתוכם מידע שהוא פורמלי, ידוע לכולם, הוא לא משתנה. לעומת זאת, יש מידע שהוא מידע לא פורמלי. מידע לא פורמלי מצוי בפוסטים ברשתות חברתיות שאני יכול לרשום בעצם איזה מידע שאני רוצה, איזה משפט, אין שום דבר קבוע, הוא משתנה, הודעות בוואטסאפ משתנות, שיחות טלפון, גם אודיו זה מידע, אבל הוא מידע שמשתנה וזז כל הזמן. סמול טוק, מה זה בעצם סמול טוק? שיחות מסדרון, שיחות שאני מדבר עם חברים, שיחות שאני מדבר אפילו עם המורה, והוא לא מוקלט ולא נכתב בשום מקום, זה עדיין מידע, אבל הוא נקרא מידע לא פורמלי. סוג אחר של מידע נקרא מידע מובנה, לעומת מידע לא מובנה. מידע מובנה זה מידע שלקחתי אותו, רשמתי אותו בתוך תבניות מסוימות, כמו ספר קריאה. אני צילמתי וחילקתי לפריימים, החלטתי איזה סצנה לפני איזה סצנה, כמו בסרט קולנוע. בלוג, לדוגמה, אני גם רושם אלמנט אחרי אלמנט, הודעה פוסט אחרי פוסט, הודעה אחרי הודעה, והוא מידע מאוד מובנה. הוא מידע גם שאני יכול לחזור אחריו, הוא מידע שנשמר. לעומת זאת, מידע לא מובנה, כמו שיחה בין חברים, אני לא יודע על איזה נושא מדובר, אני לא אוכל לשחזר את זה, אלא אם כן כל אחד זוכר, ואתם מבינים שכשמידע לא מובנה, כמו דיון בכיתה, אני חייב לזכור את זה, אבל אני לא באמת יכול לשחזר. אני מקסימום יכול לעשות איזשהו תמצית או סיכום, אבל גם הסיכום במידע לא מובנה ייתה אחרי התפיסות שלי. כשעושים סיעור מוחות, כל אחד זורק רעיון, ואחר כך לך תזכור מה כל אחד אמר. סוג מידע אחר, גלוי וסמוי. המידע הגלוי נמצא בהרבה מאוד מקומות, הוא נמצא בפוסטים ברשתות חברתיות, אפשר לראות אותו, אפשר לראות ספר של נועלים בבית ספר, אפשר לראות בהוראות משרד החינוך, אבל לעומת זאת מידע סמוי, אי אפשר לראות מסמכי הנהלה שאף אחד לא רואה, זה סמוי מבחינתי, אולי גלוי להם, אבל לי זה סמוי. תלוש משכורת, אף אחד לא יכול לראות, מכיוון שהוא אישי, הוא רק של הבן אדם, בשביל כולם הוא סמוי. פתק אישי שרשמתי לבן אדם ונתתי אותו באופן אישי, הוא סמוי לכולם וגלוי רק לי. ישנו מידע אלקטרוני לעומת מידע פיזי. מידע אלקטרוני זה הקלטות אודיו, סרט וידאו, אותות דיגיטליים שאתם תלמדו עוד על זה. ומידע פיזי זה כמובן ספר או פתק מהמורה או אלבום תמונות, כל מידע שאני יכול לראות אותו ולגוע. שימו לב, יכול להיות שלמידע אחד יש מאפיינים שונים. הוא יכול להיות מידע סמוי, אבל גם אלקטרוני, אבל גם מובנה. זאת אומרת, לכל מידע יש מאפיינים מסוגים שונים, וכל אחד מהסוגים מגדירים גם את הדרך אחר כך לעבד אותו ולנתח אותו. אז בואו נדבר קצת על מיקום המידע. המידע יכול להיות במאגר מידע גדול, בארגונים או במקומות כאלה. המידע יכול להיות תוך כדי תהליכי עבודה. יכול להיות שזה עבודה במפעל של ההורים שלנו, שהם הולכים לעבוד שם, או במשרד של עורכי דין, יש תהליך עבודה על איך אני עובד עם תיק, או בעצם בכל מקום, אפילו במסעדה, יש תהליך עבודה של הזמנה, ואחר כך מטבח, ואחר כך מוצאים את זה למלצר. בכל אחד כזה יש הרבה מאוד מידע. גם בדרך שאנחנו עושים את השיעורי בית, יש מידע לא של השיעורי בית, אלא של איך ללמוד, איך לעשות את שיעורי הבית. זה המידע שאנחנו מדברים עליו. ה-workflow זה נקרא מידע תהליכי. לא מידע של התוכן, אלא מידע של איך עושים את התהליך. מידע אחר הוא מידע ציבורי. הוא נמצא בספריות ציבוריות, יכול להיות בספריית הבית ספר, הוא נמצא באינטרנט, הוא גלוי לכולם, נמצא בכל מקום. יש מידע שהוא מידע דיגיטלי. הוא נמצא רק בתצורה דיגיטלית, כמו אינטרנט, רשתות חברתיות, קהילות חברתיות, או בכלל מידע דיגיטלי שיש
באינטרנט. זאת אומרת, מידע יכול להיות שהוא גם בדיגיטל, אבל הוא גם ציבורי. הוא גם נמצא במקום ציבורי. מבחינתנו האינטרנט זה מקום ציבורי, ולכן הוא משרת את כולנו בצורה זהה. המידע יכול להיות גם מידע ממוקם בספרייה פרטית אישית שאף אחד לא יכול להגיע אליו, ושוב, גם שם יכול להיות הרבה מידע. מידע יכול להיות, הרבה מאוד מידע נמצא אצל בעלי מקצוע, אבל לא תמיד בעל מקצוע רושם את המידע, ולא תמיד המידע נמצא בספרייה. המידע נמצא במוח, בתוך החוויות, בתוך הזיכרונות. הרבה מאוד מידע יש שם שאני רוצה, הוא גם עוזר לי, הוא גם יכול לעזור לי. פלטפורמות המידע, אלמנט מאוד מעניין. כשאנחנו אוספים את כל המידע, אנחנו בעצם מקבלים תמונת מצב על העולם. באיזה פלטפורמות אנחנו משתמשים? מחקר מאוד יפה שנעשה באוניברסיטת תל אביב, מלמד שיש ארבע פלטפורמות עיקריות שאנחנו מתייחסים אליהן. הפלטפורמה של האינטרנט, הפלטפורמה של הטלוויזיה, רדיו ועיתון. אלה פלטפורמות שונות. למה כל כך חשוב לנו להבדיל בין הפלטפורמות האלו? מתברר שיש הבדל במידע שמגיע אלינו מהפלטפורמות השונות. אתם רואים כאן ארבע גרפים. הגרף השמאלי העליון מתאר את שיטת איסוף המידע של בני נוער וצעירים מהפלטפורמות השונות. אז כמובן, כמו שהיינו יכולים לחשוב, הפלטפורמה המרכזית שהמידע נאסף על ידי בני נוער זה האינטרנט. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לאסוף מידע על בני נוער, נפנה לאינטרנט. אם אנחנו רוצים לפנות לבני נוער, נגיד לו קודם כל תלך לאינטרנט, מכיוון שזה המידע, המקור, המידע המרכזי ששם הם אוספים את המידע. לאחר מכן הטלוויזיה, ודרך אגב שימו לב, רק בתקופה האחרונה של החמש-שש שנים האחרונות, האינטרנט נהפך להיות הפלטפורמה המרכזית, והטלוויזיה טיפה פחות, אבל עדיין הטלוויזיה שולטת בחיי הצעירים. רדיו ממש הכי נמוך, ועיתון מדי פעם קוראים. עיתון גם זה פלטפורמה, אבל הרבה פחות. אם אתם תסתכלו על הגרף הימני העליון, אתם תראו את האנשים שנמצאים בערך מגיל 30 עד גיל 50, זה גיל העבודה. זה גיל שאתה מקים משפחה, ואתה עובד, ואתה מתמחה, ואתה מתחיל תפקידים יותר בכירים, אבל עדיין יש לך ילדים בבית. בגיל הזה הטלוויזיה שולטת. אם אני רוצה להעביר מידע לאוכלוסייה הזאת, אני צריך דרך הטלוויזיה, ואם אני רוצה להבין איך האוכלוסייה הזאת חיה, אז כדאי לי לראות את מאפייני הצפייה בטלוויזיה שלהם. האינטרנט בעלייה רצינית מאוד גם לבני הגיל הזה, וכמובן בשנים האחרונות הוא עלייה מאוד מאוד גדולה, מכיוון שרק לפני 10 שנים החבר'ה האלה היו בני 20, ואז הם כבר הכירו את האינטרנט, והם עכשיו ממשיכים הלאה עם האינטרנט. לבני הגיל הזה גם הרדיו נמצא במקום אחרון, אבל שימו לב, באופן מאוד מעניין, גם להם וגם לצעירים, אמנם הרדיו הוא הפלטפורמה שבהם אני אוסף את המידע, הכי פחות מידע, אבל הוא קבוע לאורך זמן, לא עלייה, לא ירידה. זה מאוד מעניין, הוא לא ירד בגלל האינטרנט, והוא לא עלה בגלל האינטרנט, נשאר אותו דבר. והעיתון, אבל בעיתון, לגיל הזה אנחנו רואים ירידה. בגיל הזה הרבה פחות קוראים עיתונים. לכן יכול להיות שפרסום בעיתון שמיועד לבני הגיל הזה, אני לא אשים אותו בעיתון, אני אעביר אותו נגיד לטלוויזיה או לאינטרנט היום. שמאל למטה אלו בני הגיל שנמצאים ככה בגיל הבכיר זה נקרא. הם יש להם תפקידים בכירים, הם מנהלים בכירים או שהם אנשים מנוסים מאוד, הם אנשים ככה גם לקראת הפרישה. שם רואים שהטלוויזיה היא המרכזית. אל תשכחו שבגיל הזה רוב האנשים יש להם הכי הרבה כסף, מכיוון שזה המשרות הבחירות וגם עשו משהו בחיים. אז לכן, אם אני רוצה פרסומת שעולה הרבה כסף, שווה לי לשים אותה בטלוויזיה, מכיוון שזה יגיע לבני הגיל הזה. האינטרנט נמצא במגמת עלייה גם הוא, אבל עדיין פחות, שימו לב מה עיתון. בגיל הזה עדיין קוראים עיתון, הם פשוט רגילים. זה פלטפורמה שהיה את כל המידע שהם היו צריכים במשך הרבה מאוד שנים. אבל שימו לב, האינטרנט במגמת עלייה, וגם שם הרדיו נשמר אותו דבר. ובני הגיל השלישי, או בעצם הרביעי, אותם אנשים מבוגרים שהם אחרי הפרישה, רואים את ההבדל הגדול. הטלוויזיה והעיתון שולטים, הם אוהבים עיתון, הם אוהבים טלוויזיה. האינטרנט גם במגמת עלייה, אבל שם הוא הכי פחות. אפילו רדיו כבר משתווה לאינטרנט, כיוון שמבחינתם אינטרנט ורדיו די דומה.
מה שכן, בשנים האחרונות אנחנו רואים, שימו לב, שהגרף האדום, גרף האינטרנט עולה, ואנחנו רואים יותר ויותר אינטרנט כפלטפורמת מידע. כדי שאני אוכל להבין ולצבור מידע, אני צריך בעצם לשלב. ולכן אני צריך לקחת ממקומות פורמליים ולא פורמליים. ממומחים ומקהילות, מידע מובנה ולא מובנה. זוכרים? כל סוגי המידע מפלטפורמות שונות, בהתאמה לגיל, למקצוע, לדרישה, זה בעצם מה שמאפשר לי לשלב מקורות מידע בהתאמה ספציפית לדרישה מסוימת. ועם זה, אני צריך לזכור שכשאני רוצה לאסוף מידע, סוגים שונים של מידע, מפלטפורמות שונות, אני צריך לדעת את ההבדל בין המרחב הפרטי למרחב הציבורי. אני צריך שתהיה לי גלישה בטוחה ומוסרית. לא לחטוף מידע מאדם, לא בולינג להיכנס, לשמור על כללי המידע. זה ציבורי וזה מקום שאנשים רוכשים שם המידע. אני צריך לדעת להתמודד עם שיימינג, עם בולינג, עם טרולינג, כל ההפרעות האלו. זה הגבול הברור. זה גבול הציבור, בין הפרטי לציבורי. בפרטי תעשה מה שאתה רוצה. בציבור תשמור. אני צריך לדעת לשמור על הזכויות של השני כמו שלשמור על הזכויות שלי. מידע שלי שאני מעלה, אני רוצה שאם מישהו משתמש בו, שיציין את שמי. שישתמש בו, שיעתיק, אבל שישתמש בשמי. ואם הוא משתמש בשמי, להפך, זה רק יעזור לי, זה ייתן לי יותר מיתוג, זה יפזר יותר את היכולות שלי. אני רוצה לדעת כל דבר, מתי מתאים לי ואיזה מידע אני נותן. אני מוכן לתת מידע אם ייתנו לי שירות מתאים, אבל לא כל מידע ולא כל הזמן. אני רוצה לדעת את ההבדל בין מידע לשקיפות. כשמבקשים ממני מידע, אני רוצה לדעת, וכאן אתם חייבים להבין, מתי צריכים לתת את המידע ומתי לא, המידע הוא פרטי. ומכאן נעבור לתרגול. יש לכם עכשיו 10 דקות לקרוא היטב את האירוע שכתוב כאן ולענות על השאלות. ילד נצפה על ידי עוברי אורח כשהוא מוכנס בניגוד לרצונו למכונית. אולי הוא נחטף. עכשיו אני רוצה לאתר אותו כמה שיותר מהר. שאלה ראשונה, איזה סוג מידע נדרש כדי לזהות את המכונית של אותו חוטף בשיטה המהירה ביותר? תחשבו על כל סוגי המידע, תחשבו איפה המידע הזה יכול להיות, אפילו דברים שלא כתובים בסיפור שלפי דעתכם יכול להיות שקלטו משהו ואפשר לאסוף מהם מידע. איכן נמצא המידע? תרשמו איכן נמצא המידע, אפילו איזה ארגון מחזיק אותם. לדוגמה, רמז, אולי משטרה. האם המידע הזה פורמלי או לא פורמלי? כאן בשאלה הזאת אני רוצה שתכתבו על כל מידע את כל הסוגים שלו. מידע פורמלי, לא פורמלי, מובנה, לא מובנה, גלוי, חבוי. וחבר'ה, בהצלחה.
שלום לכם, דוקטור אלון הסגל, ואנחנו נדבר היום על תכנון תהליך ניתוח המידע הגלוי. מאוד חשוב לי להדגיש, לא מדובר כאן בניתוח מידע, כל סוג מידע, אלא מידע שהוא יותר איכותני, אנחנו נדבר על זה קצת יותר בהמשך, מידע גלוי שנמצא לעיני כולם, לא מידע סמוי ולא מידע שצריך לחפש אותו או לאתר אותו בצורות שונות ובצורה דיגיטלית וכן הלאה. אז היום אנחנו נדבר על תיקוף מקורות מידע איכותניים, הנחות עבודה של שיטות ניתוח, על סיפור חיים, מה זה סיפור חיים ואיך הוא קשור אלינו, איתור שומרי סף וקהילות רלוונטיות, ותיקוף ההנחות על ידי חוכמת ההמונים, על ידי אחרים. אז מכאן אנחנו מתחילים בעצם בשלב הראשון. השלב הראשון, יוצרים סדר במקורות המידע. תשימו לב, יש הרבה מאוד מקורות מידע, יש באינטרנט מקורות מידע, יש ספרים, מסמכים, אצלי במחשב, אצל אחרים במחשב, הרבה מאוד מקורות מידע. אנחנו נוקטים בשיטה שנקראת ליקוט תוכמניות, ברי פיקינג, שהמטרה המרכזית שלה זה פשוט בשלב הראשון לעשות סדר במקורות המידע. מדוע חשוב לעשות סדר במקורות המידע או בפלטפורמות או בסוגי המידע? מכיוון שכל אלמנט כזה, כל פלטפורמה כזאת, מיועדת אחר כך לגיל מסוים, לאירוע מסוים. היא נותנת לי הרבה מאוד מידע, לא רק מהתוכן שיש בפנים, אלא גם מעצם הפלטפורמה שהיא נמצאת, בין אם זה באינטרנט ובין אם זה בטלוויזיה, בין אם זה מידע פורמלי או לא פורמלי, גלוי או לא גלוי, הרבה מאוד מידע יש רק מעצם הסוג של המידע. ולאחר מכן, מהרגע שאני עוצה את הסדר, אני עוצר בעצם איזשהו בנק מידע רציונלי, הגיוני, כזה שעליו אני אוכל לעמוד בהמשך. בשלב הבא, אחרי שכבר איבדתי את המידע, ויש לי בדיוק את סוגי המידע והפלטפורמות, והמידע הנדרש לי להנחות או לפתרון שאני רוצה, אני קודם כל יוצר את ההנחות הראשונות. אני מסתכל על המידע ואני אומר, אוקיי, המידע הזה ניתן על ידי אוכלוסייה כזאת וכזאת, והוא מיועד לקהל יעד כזה. המידע הזה מותאם לפתרון הזה והזה. המידע, לכל מידע, יש לי ממנו מסקנה. נגיד, אם יש לי איזושהי שאלה שנשאלתי, מי הם אוכלוסיית היעד למוצר מסוים, אז אני לוקח את המידע הרלוונטי, ואני עכשיו אומר את המסקנות הראשונות. כנראה שבני גיל כזה וכזה, מכיוון שזה הגיע מהאינטרנט, צעירים. כנראה אם זה מידע פורמלי על זה, עובדי ארגון מסוים. אם זה מידע מסוג גלוי, אז אולי, יש לי מסקנה, אולי כדאי לי לשאול עוד קצת. המסקנות הראשונות האלו הופכות להנחות עבודה. הנחות עבודה אלו שאני אחר כך ארצה לבדוק אותם בניתוח עצמו. הנחות עבודה אומרות שבגילאי 20, המידע שהגיע לי מהאינטרנט לגבי מוצר X שיכול לתת להם את האפשרויות הבאות, הוא מידע שאני רוצה להעביר לו. או מידע אחר שאומר, אני רוצה לעשות עכשיו שיעורי בית, יש לי הנחת עבודה שהמידע המסוים הזה מתאים. אחר כך בוא נראה אם הוא באמת מתאים. לאחר מכן אני הולך לתקף את המידע, לראות האם ההנחות היסוד, אותן הנחות עבודה שאני נתתי, האם הן באמת נכונות, האם הן מתאימות לי. עכשיו איך אני עושה את זה? אז מה אני עושה? אני בעצם לוקח את המידע, ואני מרכיב ממנו מה שנקרא סיפור חיים. אני פותח סטורי בורד, מין לוח, ואני מתחיל להעביר את המידע עליו ולנסות ולראות האם המידע יש לו איזשהו תהליך בתוכו. האם הוא שייך לאיזשהו אירוע מסוים, האם הוא אירוע מתגלגל, האם יש כאן איזשהו תהליך מסוים, והתהליך הזה יכול לעזור לי אחר כך להבין את המשמעות של המידע. אני יכול, אם אני רוצה נגיד, להתאים מוצר או נופש לאדם מסוים. אז אני לוקח הרבה מאוד מידע על האדם, ואני אחר כך מתחיל להרכיב סטורי בורד, איפה הוא היה, מה הוא עשה. הנחות יסוד, הבן אדם אוהב ארצות חמות, הבן אדם אוהב לטוס, הבן אדם אוהב לעשות את זה פעם אחת בשנה, וכך בעצם אני מרכיב את הנחות היסוד על ידי בניית הסיפור החיים. גם אם אני רוצה לעשות משימה בכיתה, אז אני רוצה לדעת מאיפה המשימה הגיעה, אני רוצה לפני כן לדעת מה החומר לימוד, איזה חומרים הם רלוונטיים, מאיפה אספתי את החומר, ממתי החומר, לאיזה סוג של המשימה או לאיזה חלק של המשימה החומר הזה רלוונטי, אני בונה בעצם סיפור חיים.
סיפור חיים מאפשר לי את הנחות היסוד, ממפה את הדמויות המרכזיות, ממפה את הקהילות. זאת אומרת, יש כאן אנשים מאוד מרכזיים, נגיד אם קראתי בחומר על אדם מסוים, יכול להיות שכדאי לי לקרוא עכשיו ולהבין מי האדם הזה כדי להגיד איך הוא יצר. אם אני למדתי, נגיד, בשיעור על ניהול ידע ונתקלתי בשם נונקה, מודל נונקה, בוא נקרא מי זה נונקה, נבין מי זה הבן אדם, מתוך זה אנחנו יכולים לדעת איך הוא הגיע למסקנות שלו ולהבין הרבה יותר טוב את המידע. אבל גם אני יכול להבין את קהילת מנהלי הידע, להבין מי זה, מה הם עושים, ומתוך החומר שיש להם אני אוכל להבין הרבה יותר טוב את המידע שיש לי. אני רוצה לדעת את הדגשים התרבותיים, אני רואה דמויות, איך הן לבושות, לאיזה זמן, לאיזה עיתוי, איזה גילאים, האם זה מתאים למקצוע מסוים. כל האלמנטים האלו מאוד חשובים לי. האם יש שם תמונות, האם יש שם אירועים מסוימים שיאפשר לי להבין על העיתוי המסוים. חיבור למידע פופולרי גלוי, לדוגמה, אם אני מזהה תמונות של סלבריטאים, אם אני מזהה תוכניות טלוויזיה, אם אני מזהה אנשים שראיתי אותם בפוליטיקה, כל האלמנטים האלו יכולים להשליך לי הרבה מאוד על הנחות היסוד ומהם על הנחות עבודה שאותם אני יכול אחר כך לתרגם לניתוח למסקנות סופיות. אני גם יכול כמובן למצוא את הקשרים לחיים שלי, האם זה מתאים לי, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי, מה אני מבין, מה אני לא מבין, ואם אני לא מבין, אז רגע, יש לנו גם על זה פתרון. בואו נאתר את אותם שומרי הסף, את אותם דמויות מרכזיות שראיתי בתוך כל המידע, ונשאל אותם, אבל מי הם שומרי הסף? איפה הם נמצאים? בואו ניתן לכם דוגמה על רשתות חברתיות. שומרי הסף בתוך רשתות חברתיות הם אלו שמקשרים בין רשת אחת לשנייה. נגיד יש שתי קבוצות וואטסאפ, ויש פתאום אנשים שמופיעים בשתיהם, ויש תמיד אתה רואה הודעה שניתנת על ידי יוסי, שנמצא בשתי הקבוצות, אז הוא, לפעמים הוא לוקח מקבוצה אחת ומעביר לקבוצה שנייה. ככל שאותו יוסי עושה את זה יותר ויותר, אני יודע שהוא אינטגרטור כזה, מעביר הודעות, והוא גם שומר סף. הוא גם ימליץ לי על המידע החשוב, והוא גם ימליץ מי להכניס לקבוצה ומי לא. אז שומרי הסף האלה, איך מאתרים אותם? אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על רשתות חברתיות, אנחנו מדברים על אחוז אחד בלבד, מתוך 1,010 אנשים. הם אלו שיוצרים את המידע. לאחר מכן, אחרי שהם יוצרים את המידע, יש 9% שמגיבים עליו. ובסוף יש עוד 90% שצופים. הם אלו שיוצרים את הלייקים, נכנסים, יוצאים. כל האלמנטים האלו הם לא של אנשים שיוצרים ולא של מגיבים. לייק זה לא תגובה, לייק זה איזושהי אמירה מסוימת, אבל זה קל ופשוט. בעיגול השני שאתם רואים, אותו עיגול של המגיבים, אלו שכותבים, אלו שמשתפים, אלו שהם אקטיביים, הם לא יוצרים, אבל הם אקטיביים, הם אלו שבתוכם אני אמצא את אותם שומרי סף, ולכן כל פעם שאני לא מבין, אתם זוכרים את השקף הקודם, אם אני לא מבין משהו או אני רוצה לתקף את המידע שיש לי, אני אלך לשומרי הסף ואני אשאל אותם. אחרי שיש לי את שומרי הסף, דרכם אני אלך ואכיר את אותה קבוצת וואטסאפ השנייה, את הקהילות של אנשים שאיתם אני אוכל באמת להבין את התרבות. אז כמובן שאני אוכל להיכנס לתוך הרשת החברתית שלהם, אני אוכל לשאול עוד שומרי סף שנמצאים מיוסי, אני יכול להגיע גם לאילאי שנמצא בקבוצה השנייה, אבל הוא גם בקבוצה שלישית, ודרכם אני יכול להגיע להרבה מאוד אנשים בצורה מאוד מהירה. זה תורה בפני עצמה, איך שולטים ואיך עוברים משומר סף אחד לשומר סף אחר, וככה מכירים הרבה מאוד אנשים. כמובן שככל שאני אכיר יותר אנשים, אני אכיר את דעתם, אני גם אכיר את האתיקה, אני אכיר את התרבות, אני אדע מה מותר לי ומה אסור לי באותה קבוצה, אני גם אבין את ההסבר התרבותי, ההסבר העמוק, הפנימי של החומר הגלוי, שלכאורה הוא גלוי ולכאורה הוא יכול להיות מובן לכולם, הוא לא. רק אותה קהילה, ואם אתם זוכרים את הזנב הארוך ואת אותן קהילות שנמצאות על הקצה, הקהילות האלה מבינות היטב את המידע הרבה יותר טוב ממני. ומכאן אנחנו בעצם רוצים להגיע לתרגול. התרגול הפעם קצת יותר מעמיק. הנה, חוק המאגר הביומטרי אושר בקריאה שנייה ושלישית בכנסת. מאמר
ששימו לב, יש לו QA בצד, QR בצד, שאותו אחר כך אני יכול להקליט. המאמר הזה מכיל בתוכו מידע לגבי חוק המאגר הביומטרי. אני מבקש שתקראו את המאמר, תקראו אותו מתוך הלינק גם בתוך ה-QR, ובואו נעבור לחלק השני של התרגול. בחלק השני של התרגול אני רוצה שאתם תחפשו מידע באינטרנט שתומך בפיתוח המאגר הביומטרי או מתנגד לפיתוח המאגר הביומטרי. יש על זה ויכוח מאוד מאוד נוקב היום בחברה הישראלית. אני רוצה שאתם תאתרו את המידע. אני רוצה שתמצאו האנשים שנחשבים שומרי סף, גם כאלה שמתנגדים וגם כאלה שתומכים. תרשמו מה הם אומרים, מה הם מסבירים, מה לדעתם נכון ומה לא נכון. ציינו מדוע בחרתם בהם, איך ידעתם שהם שומרי סף. לאחר מכן, אחרי שאתם מתייחסים גם למאמר ולכל החומר שאתם ראיתם ואספתם ולשומרי הסף, תגידו את דעתכם. האם לדעתכם מאגר ביומטרי בישראל רצוי או אינו רצוי? כמובן, נמקו את החלטתכם. בהצלחה ותודה רבה.